שלום לגולשים, חגי לוי מאתר 9 קומפ מחשבים, תמיכה למחשבי אפל. בסרטון הבא אני אציג איך תהליך קורוזיה עובד, מה עושים, מידע לתהליך, במידה ונשפך לכם מים, קפה או כל נוזל אחר, מיץ, whatever. במקרה שלנו מחשב MacBook Pro 15 אינץ' שנשפך עליו מים. קודם כל אני הוצאתי ממנו את כל הרכיבים. מה שאתם יכולים לעשות כדי למנוע קורוזיה, אם אתם יכולים לפתוח את המחשב ב8 ברגים מאחורה ולנתק את הקונקטור של הסוללה, זה מאוד מומלץ, כי החשמל של הסוללה יכול להאיץ את התהליך של הקורוזיה. אז כמו שאמרתי ממקודם, אני כבר פירקתי את כל החלקים, שזה הלוח הראשי. את הלוח הראשי אנחנו נכניס לתוך, זה נקרא אמבטיית אולטרסוניק, מכשיר אולטרסוניק שיוצר רטט, ובאמצעות הרטט ומים וסבון מיוחד מפרק את הנוזל מהלוח. בואו נתחיל. אני כבר חיממתי את המכשיר של אולטרסוניק ל-60 מעלות. מכניסים אותו ל-4 דקות, כל דקה בצד אחר, וזה עובד ככה. אני אפעיל וגם אני אראה לכם צד אחד את התהליך עצמו. אני אתקרב עם המצלמה. Thank you.
התהליך עם המכשיר של האולטרסוניק. מה שצריך עכשיו זה לייבש, כמובן לייבש טוב טוב את הלוח אם, לפני שמחברים את כל הרכיבים בחזרה, כי אם מדליקים את המקבוק שהלוח רטוב, זה יכול לגרום לקצר חשמלי. זהו, מעבר לזה עוד מידע, אחרי שהלוח מתייבש, עם מברשת וחומר מיוחד לניקיון קורוזיה וחיזוק מעגלים, עוברים על, על הרכיבים. מה עוד? עוד מידע. כחלק מה מהשפיכה של הנוזלים, בדרך כלל, במיוחד במחשבי רטינה, המקלדת גם מתקלקלת. רכיבים כמו מקלדת, טראקפד, סוללה, במידה ומתקלקלים, מחליפים ישר, לא מתקנים, מחליפים רכיב ברכיב, רכיב חדש, מקורי. לגבי הכונן קשיח והמידע, בדרך כלל המידע לא נפגע, בגלל שהכונן קשיח יושב מתחת למקלדת ומתחת ללוח M, אז זו חצי נחמה. וזהו, אני אשמח להציע לכם שירותים בתשלום, יש לכם את הטלפון למטה בפרטים, אתם מוזמנים גם לגלוש לאתר. זהו, שיהיה לכם יום נעים ובהצלחה.